אבישי קליימן, שלום לך. בוקר טוב. טוב, בעצם אתה כאן כי, גם כי כתבת עלינו וגם כי נתקענו בפוסט שלך, שבו אתה מחפש קיליה בעצמך, ברשת. תסביר לנו. אז זהו, אז הסיפור הוא בעצם שאני חולה כליות מגיל צעיר, אבל עברתי השתלה שהייתה הצלחה. אבל לפני כ3 שנים, בעצם מה שקרה שהבדיקות, אחרי בדיקות דם, ראו שיש לי שלב של, הודיעו לי שיש לי הידרדרות במצב של הכליה. בעצם הכליה שלך החזיקה 20 שנה, שזה בערך... למעשה נכון, כמעט 20 שנה החזיקה. זה בערך אורך חיים, אורך חיים של כליה, נכון? זה תלוי, אבל כן, זה נחשב יחסית יפה. אבל לפני כשנה פלוס בעצם היא כבר הפסיקה לעבוד וחזרתי למעגל הדיאליזה. ואז בעצם אתה מחכה לתרומה, נכון? אתה... אז בעצם כמובן אני רשום בתור של המדינה, מה שידוע ככרטיס אדי. אבל מה שקורה, התור שם מאוד מאוד ארוך. זאת אומרת, בתור ילד אני חיכיתי למעשה 9 שנים מתישות לתרומת כליה. זאת אומרת, מגיל 3 קליתי... זה אפילו יותר זמן. זהו, נכון. יש כל מיני פרמטרים בתור. אבל כך או כך התור שם מאוד מאוד ארוך. אני סתם, אני מסתכל על היד שלך, אני קצת מכיר מושתלי כליה, זה סימנים של הדיאליזה, נכון? זה הפיסטולה, כן. זה כשמכניסים את המחתי. כן, זה בעצם להתחבר 3 פעמים בשבוע, להגיע לבית חולים, חיבור עם 2 מחתים, בעצם להוציא את הדם, להכניס אותו אחרי שהוא נקי למשך 4 שעות. מי שקצת מכיר את הנושא, זה סיוט, זה לא הדבר הכי נעים שיש. סיוט זה בלשון ומטה. זה... כן, זה לא, זה טיפול מעייף, מתיש. ונלוות לזה כמובן עוד דברים. זאת אומרת, אני מוגבל לדוגמה מבחינת הכמות הנוזלים, מבחינת שתייה, שזה כולל מים או כל שתייה אחרת. אני צריך להקפיד כמה אני שותה. ונלווים זה עוד דברים. זאת אומרת, אני בסוג של סכנת חיים תמידית. זאת אומרת, תורמים אלטרואיסטים זה משהו שקורה. אנחנו פוגשים לא מעט סיפורים כאלה על אנשים שמחליטים לתרום כליה, ובעצם זה מה שאתה מחפש. אתה מחפש מישהו, נכון? שיבוא ויתרום. לגמרי, נכון. אז מה שקורה, אז כמו שאמרתי, אני כן רשום בתור של המדינה, כמו בסביבה הקרובה שלי גם. לא נמצא מישהו בסביבה הקרובה שלי שיכול לתרום, גם מהתאמה, גם מסיבות בריאותיות, סיבות אחרות. ובעצם, כן, אז אני, זה מה שגורם לי בעצם לצאת ולנסות. בעצם יש 3 אופציות. האופציה של לחכות שתגיע תרומה בצורה מסודרת מהמדינה, האופציה של לקבל תרומה מתורם אלטרואיסטי, והאופציה של לעשות את זה בחול, נכון? שזה גם לא בדיוק סיפטי, אפשר לעשות את זה רק במזרח אירופה וכאלה. אני מכיר איזה סיפורים כאלה, זה לא משהו שאני, זה לא משהו שאני כל כך מעוניין או יודע, אבל... זאת אומרת, כן, זה נכון, זה או פשוט לחכות בתור, או פשוט תרומה אלטרואיסטית. מה אתה מקווה שבסיפור שלך יגרום לאנשים כן ללכת את הצעד הזה שהוא כל כך, 180 מעלות מטריוויאלי בערך? אז זהו, א' כל אני מקווה שיבינו שזה בעצם באמת להציל חיים. זאת אומרת, יש לי באמת בת זוג מדהימה, שהיא אהבת חיי, אנחנו, היא תומכת בי בהכל והיא מאחוריי, וכמובן אנחנו רוצים להתחתן, להקים משפחה. זה לא סיטואציה קלה, ובאמת חשוב לי גם להסביר שהיום תרומת כליה היא הליך באופן יחסי פשוט. זאת אומרת, מה שקורה בתור תהליך ראשוני, המדינה בעצם הולכים לאיזה סט בדיקות באמת פשוטות, לראות את המצב הבריאותי, כדי לראות שהבן אדם, אחרי שהוא עושה דבר כזה של יתרום כליה, הוא בעצם ימשיך להיות בריא גם אחרי התרומה. ולמעשה, אחרי כמה ימי החלמה, אדם שתרם תרומת כליה יכול לחזור לחיים רגילים לחלוטין, קולים ספורט, קולים כל דבר, זאת אומרת, כל דבר שהבן אדם נהג לעשות לפני זה. Okay. ובשבילי זה באמת הצלת חיים. אבישי, תודה רבה לך, ונקווה שכך או אחרת, תצליחו ותקימו משפחה. תודה רבה, רק אשמח להוסיף שיש לי את העמוד בפייסבוק, שי לאבישי, אשמח אם ייכנסו, יסתכלו, ישתפו, ושתקווה שימצא בן אדם שיהיה מוכן לעשות דבר מדהים ולהציל את חיי. תודה רבה.